צריך למה? להסתכל על זה למה? במילים. עצמי, זה לא מעניין. אנחנו בשידור כבר. וכאילו, בדיוק התחלנו את המפגש השבועי של כל העם בין החגים. יש תקופה עמוסה שאנחנו עוברים, ותקופה של חגים וגם הרבה פעילות. אז קדימה, בואו נתחיל בסבב ראשוני. התחלנו בסבב כבר לפני שהצטרפתי אלינו, סבב תקשורת. ניצן, בגדול סיפרת על התקדמות מאוד גדולה שהייתה בכל התחומים, אתה יכול במהירות לתמצת את זה, כאילו גם אתר אינטרנט, זה איזה תמצות מהיר? כן, אתר האינטרנט עבר כל מיני, מצאנו מישהו שהתחיל לעבוד על האתר ולתקן אותו, ועכשיו ממש הוא עובר לשרתים חדשים, וניקח עוד כמה ימים עד שנארגן אותו לגמרי. אנחנו צריכים להחליט איך אנחנו מקימים את האתר של כל העם תל אביב, אם הוא מבוצץ על האתר הזה או הוא יהיה בנפרד. אלון התנועה גם כן מתקדם, אני עובד על ההצעה שמשלבת את ארבע ההצעות הקיימות, ואחרי זה בתקווה שמחר נוכל לגמור את זה ונוציא את זה להצבעה. אנחנו צריכים למצוא נוסחים לשלושה סלריגים, שמצאנו גורם שיממן אותם. לגבי ערוץ היוטיוב, עדכנו אותו וגילינו שבאירועים האחרונים, וגילינו שיש ערוץ נוסף של המפלגה שאנחנו חייבים להסיר אותו ולמנוע בעיות בהפצה של הערוץ הזה. יצא ניוזלטר חדש בשבוע שעבר, עשינו ברכת שנה טובה, נוצרה ממש בדקה ה-90 לפני ראש השנה. לא, יש עוד נושאים שוטפים, אבל פחות, בעדיפויות פחות גבוהות. עמוס, אתה יכול בבקשה לעדכן מה קורה עם הסרטון? עשינו יום צילומים עם מיכל ודביר, והחומרים נמצאים אצל דביר, ולערוך מהם, צילמנו שתי גרסאות, אחת של מה שאני חשבתי שצריך להיות בסרט, ואחת מה שדביר כתב, ומזה יערוך משהו, או שהוא יערוך שתי גרסאות, ונראה, צריך להחליט אחרי זה מה עושים זה. זה מיועד בעיקרון לקמפיין, ל-Head Start. מעולה, תודה. בואו נעשה סבב שאלות לצוות תקשורת. גיא, אתה רוצה להנחות? המיקרופון שלך כבוי? כן, לא שמתי לב, אני מדבר ולא שמתי לב שאני כבוי. טוב, סבב שאלות לצוות תקשורת, יש לי גם כמה דברים להגיד, נתחיל עם... עם אמיר, סליחה שאני אדלג עליך פה, אם יש לך הערות בסוף אני אגיע אליך. מי זה גולדפיש? מושתל. גיא שמיר. הנה גם אבי דיין, אוי. גיא שמיר פה? כן, גולדפיש זה גיא שמיר. גם אבי פה, גם צוות שיתופי פעולה הגיע. גיא שמיר, יש לנו נושא שלם איתו, התחלנו עם צוות תקשורת, גיא... שומע אותי? הנה, שומעים אותך. הצלחתי, יופי. טוב, אני פה, שיגיע תורי. יופי. אבי? אתה איתנו? בסדר, אבי, תאזין בינתיים, אנחנו בנושא של תקשורת. אורלי, הערות לצוות תקשורת. כן, לא לשתף את זה, זה הרשימת נושאים. כן, זה בסדר, לא. אנחנו רואים אותם. טוב, אין לי שאלות. אני רוצה להגיד סחטן וכל הכבוד, הייתה עשייה יפה מאוד. עמוס. רק להוסיף שאני גם מעלה כל איזה יומיים שלושה, איזה פוסט על... על איזשהו משאל עם שמתקיים באיזשהו מקום בעולם. ההפתעה מהיום... מתרגמת. בזה, ב... איך קוראים לזה שם? שהיה קדאפי. חוק משאל עם, הפרלמנט, חוק משאל עם, בלוב. הם הציגו אותנו.
אוקיי. יהודה, משהו לגבי צוות תקשורת, שלהם השבוע? אני מצטרף לדבריה של אורלי. אוקיי, טוב. אבי, משהו בקשר לצוות תקשורת, ראית את הפעילות שנעשתה השבוע האחרון, הייתה פעילות מאוד רצינית? אני רוצה לבקש סליחה, אני פשוט מסוגרת לכם את המיקרופונים כל פעם, אז תפתחו אותם שאתם רוצים לדבר, זה מכניס רעשים בשידור. אוקיי. טוב, אני אגיד משהו, ניצן, איך הולך לך עם הכניסה לצוות וההיכרות והבנייה של של התחומים השונים בצוות? נראה לי שבסדר, עכשיו זו תקופה קצת מוזרה בגלל כל החגים, אבל כן, לאט לאט אני רואה שאני נכנס יותר לעניינים, ונכנס להיות אפקטיבי. הבנתי. אני אגיד ככה כמה דברים. הייתנו פגישת צוות אסטרטגי היום. אנחנו מתחילים לפקס איזה מסרים לתקשורת. מסרים לתקשורת שנעביר בעצם למדיות השונות. המסרים האלה אנחנו נעביר אותם לצוות תקשורת ונבנה דרך בעצם תברור באופן מסודר לפעילויות שאנחנו עושים בכל העם. יש לנו פה הרבה מאוד פעילויות שאנחנו עושים, אבל אנחנו לא מחצינים אותם כמו שצריך. אז לקראת שבוע הבא כבר יהיה לנו איזה דף מסרים ראשונים שאתם יכולים לדברר לתקשורת וגם לגבי פעילויות עתידיות, בסדר? זהו בגדול. דבר נוסף, הייתי מציע לך ככה להביא מכות לאורלי אם היא עובדת יותר מדי קשה. בסדר? כי פתאום היא נכנסת לאיזה שבון והיא לא מפסיקה ובסוף היא תתעייף לנו. אורלי, תודה רבה על העבודה גם לך. תודה, אנחנו לא ציינו שיצא גם ניוזלטר, היה מתיחת פנים בכל האתר, היו הרבה הרבה התחדשויות דרך צוות תקשורת. כן, מדהים. טוב, בזה נסכם את צוות תקשורת, אני רוצה לעבור לנושא של המוניציפלי דווקא, כי זה אומר בוא נמצא ברשימה בסדר העדיפות הגבוה, אבל יש פה את גיא. גיא, אתה איתנו? גיא שמיר מחיפה? גיא? גיא, תוריד את השטרה. הנה. כן. שומעים, שומעים? כן. לטובת הדיון הבא, אני אשמח רגע להשאיר. רגע, שומעים? שומעים אותך? זה לא עובד בכלל. כן, כן. בסדר? יס. טוב. אם אתה יכול להוריד את הווליום אצלך איכשהו, במיקרופון. יותר טוב? כן, יש לך איזה אקו קטן. אני רוצה רגע בדיון הבא להוציא אותי מהנושא של הדיון, כי אני הבאתי את גיא, גיא הוא חבר שלי, ואני נשאל הרבה מאוד שאלות מה קורה עם גיא, וגיא ואני כאילו אני לא רוצה להיכנס בין מה שקורה במפלגה ומה שקורה עם גיא. אורלי? כן. את איתנו? אני אתכן קודם? כן. אני אשמח שאולי את הדיון, אבל בסדר? אני משתיק את עצמי ושאולי את הדיון. בסדר. תודה. ביי. עדכון. יס. עדיין אין 10 אנשים לסניף כל העם, ונראה שלא נרשם לבחירות. זה העדכון. אוקיי. מה קורה בקשר לדפים ולמיתוג שם של כל העם? מה אתה רוצה לעשות עם זה? אני מקווה שיגיעו באיזשהו שלב 10 אנשים מכל העם, כי אני עובד על זה לאט לאט, וגם ההד של הבחירות, אז מחבר אותי לעיר, ואני מתערבב עם המועמדים, ועם מי שבוחש, ואחרי הבחירות אני מאמין שאני ארים סניף. אחרי זה נראה. אני נותנת לך 3 דקות לפתוח מצלמה ולפנות לצופים שלנו ולבקש מאנשים בחיפה לבוא לעזור לך. אתה מעוניין? כן, כן, בטח. אז בבקשה, שוב. תפתח מצלמה אבל, כי חשוב... לא, לא, לא עכשיו, נעשה את זה מסודר. באיזה... אני צריך שמישהו ייפגש... חי, אחרי זה יש חגים. אני אומר כזה דבר. אני ביקשתי, כאילו אני בעצם צריך מעט מאוד עזרה, קצת בגרפיקה, קצת ב...
מישהו מכל העם שיבוא לראיין אותי, כאילו בקטע של לשבת שעה, שעתיים, לדבר, לא ראיון, מין שיח כזה של אפילו עמוס, גיא, לא משנה, אורלי, את, מי שלבוא, יצלמו אותנו, או מישהו שלישי יצלם אותנו, ואז מזה נוכל לעשות עריכה. ואני מעדיף שזה יהיה באיזשהו מקום בחיפה עם אור בשעת יום, כדי שיהיה לזה הד. זה שני דברים שביקשתי, קצת גרפיקה, לא הרבה. מישהו שיראיין אותי שמבין דמוקרטיה ישירה, מישהו שיעזור לי להיות מחובר למפלגה בקטע של, כמו עכשיו שגיא שלח לי לינק להזכיר לי שיש שידור. כזה דברים כאלה, כי אני צריך עזרה. אני קצת עמוס וגם יש לי איזו רמה של נכות קלה. אני מתמודד עם זה יפה. אז זה הדבר השלישי, ועוד משהו היה לי בראש, שאני איזה עזרות קטנות, שגם לא משנה אם הם יקרו עכשיו או לבחירות הבאות, אני ביום ההרשמה, מוציא קמפיין, אותו קמפיין מוסיף 2023, ומתחיל את הצעדה האיטית לכיוון 2023. אני מאמין שיהיה סניף של כל העם. די מהר, כמה רבעון. אז מישהו שיעזור לי בעניינים עם המפלגה, גרפיקה, מה עוד אמרתי? בנגישות המפלגה. זהו, ורעיון, ומישהו שיבוא וחוץ מזה, לדעתי שזה מצוין שיש דף מסרים של המפלגה, צריך כזה, צריך כמה. צריך אחד בנושא מה כבר יש בעולם מבחינת דמוקרטיה ישירה, והכל חייב להיות one pager, כאילו עמוד אחד קצר, רק עם מסרים, שכל אחד מאיתנו יוכל ממש, יהיה לו את הנקודות הראשיות, ויוכל מזה לפתח את השיח, כזה דבר. גם מה שיש בעולם, גם מה אנחנו מציעים אנחנו, כאילו, בקצרה, כאילו, הכי קצר שיש. זהו. זה הדברים הקצרים, יש שבוע וחצי, ואז אני מרים את הקמפיין של 2023, יש עוד שני ניסים שעלולים לקרות, מבחינת חבירה לרשימות, או דברים כאלה, אבל בתור כל העם רשמי, כמו שצריך, אז 10 אנשים עוד אין. כאילו נגיד 9, בסדר, אם אני סופר את עצמי. אז בקטע הזה אין בשורות, מבחינת עזרה, אז מה שיצא, אז אם זה מזדמן וקורה, אז זה יעזור לקמפיין הזה, ואם לא, נתקדם ל-2023. יפה, עמדת ב-3 דקות. אז אני רוצה להזמין אנשים מחיפה לפנות אלינו, לעזור לגיא שמיר להקים שם את הסניף, עוד בבחירות האלה. גיא, אני רוצה להזמין אותך, יש חוק חדש שרוצים לעלות, לקצר את הזמן הזה של הבחירות המוניציפליות ל-3 שנים, אז יכול להיות שזה יקרה בטווח יותר קצר בריצה הבאה. שאלות לגיא שמיר, סבב, יש מישהו שרוצה להתפרץ ומאוד דחוף לו להגיד? מישהו רוצה להגיד בכלל? אוקיי, אז סיימנו, גיא, בחזרה אליך. אני אשמח להגיב. רגע, אורלי, אני רציתי להעיר שזה לא חובה כרגע להקים את הסניף של המפלגה, מתחשב בלוח הזמנים, זה לא צריך להפיל את הדבר הזה, אם ככה הבנתי מהדברים של גיא. אלא אם כן יש סיבות אחרות. יהיה לו קשה מאוד לרוץ בלי צוות. ברור, אבל אני אומר, זה לא שמפיל את העניין. אז מה אתה מציע, עמוס? לא, אני לא מציע, אני הבנתי מגיא שהוא אומר שאין לו 10 אנשים, אז הוא פורש. אז אני רוצה להגיד שזה לא סיבה לפרוש, אם יש לו סיבות אחרות. זה חוקי מדינה, אבל גיא, עמוס. מה, אין לו ברשימה מספיק אנשים לעמוד בחוק? כן, אם אני הבנתי נכון.
אני לא הבנתי את זה, אבל יכול להיות. צריך 200 ומשהו חותמים. אני רק חייב לסיים, אני נדבר בהמשך לגבי הדף מסרים, שיהיה אחלה ערב. אחלה אמיר, תודה רבה. שומעים אותי? כן. שומעים אותי? כן. אוקיי, הייתי כנראה עוד פעם בהשתק. אז יש לי תשובות לכל זה. קודם כל, עמוס אני לא פורש. עוד לא התחלנו. אני רק ציינתי את אחד מהפרמטרים שיש לי להדכן, שהוא הקמת סניף כל העם חיפה. זה 10 אנשים, קשור לבחירות, כי נדלק בבחירות, אבל לא קשור לבחירות, ואין לזה תהליך סיום, תאריך סיום או פרישה. אני פשוט עובד על זה, וזה לא פשוט. את 10 הראשונים. אני באקו? לא, זה הגיע מהעמוס. שומעים אותי? אני כבר לא יודע אם שומעים אותי או לא. שומעים אותך מצוין. אוקיי, אז זה הדבר אחד, עמוס, אתה מבין נכון שזה לא קשור לריצה הזאת לבחירות, כי פשוט הריצה הזאת לא תפסה תאוצה, ויש המון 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 בלגן בעיר, ובעצם נגמר דור שלם, נגמר, וזה בסדר, עשיתי סטייטמנט ואני רץ, ויש עליי לא הגעתי לסקרים, אבל הגעתי לעיתונים, ויש עוד סיכוי עם דוקטור עודד סושרט, שיצר קשר עם גיא ג'אנה והפנה אותו אליי, שאולי הוא היחידי שלא דיברתי איתו עדיין, והוא יש סיכוי שאנחנו ניפגש היום או מחר, ונראה אם יש עוד משהו לעשות בשבוע אד הוק. בינתיים הוא רץ, גיא עמוס, הוא אמר שכן. אני חושב שעד ה-26 לחודש עוד אפשר להירשם, גיא, שמיר. המיקרופון שלך קבוע, אם אתה רוצה להגיב. הנה, עכשיו. אני לא יודע איך הוא נדלק ונסגר כל הזמן. אתם שומעים? אני עושה את זה, אולי נקריקו. את יכולה מרחוק? טוב, אל תפעילי לי את הפרנויה שהשבק עוקב אחרי. סתם. אז זה עובד ככה. אני לא מודיע שאני מפסיק. הודעתי מראש, ההכרזות שלי הן מאוד מוזרות. הודעתי שאני ראש העיר של הלא בוחרים, כלומר של ה-70% שלא בוחרים. והתחלתי לרוץ. לא הודעתי שום דבר, כתבתי גיא שמיר ראש עיר ישיר. עכשיו אני אעלה שזה ל-2023 אם אני לא ארשם. יש עוד סיכוי קלוש להירשם, זה כרוך ב-50,000 שקל, שזה החלק הקל, ו-1,000 חתימות של 1,000 איש, כדי שמהם יצאו 750 חתימות כשרות לריצה, כדי אנשים שמצהירים בתמיכה במועמדות. זה מה שצריך. את זה אפשר לעשות במסיבה אחת טובה, שאני עכשיו אוסף אנשים כדי להרביץ אותה, לעשות מסיבה. ובמקום להחתים אנשים ולגייס 50,000 שקל. קרה לי בעבר כבר. זה מה שיש לי להגיד. זה יכול לקמות. טוב, תודה, גיא שמיר. גיא שענה אליך. המיקרופון שלך הכבוי. ג'אנה? כן. מה, אני? כן. נגמר הדיון? נראה לי שכן, מצינו. אוקיי, אני רוצה לבקש רק עוד דבר. גיא, אתה עדיין איתנו? שנייה, אני אתפתח להגיד מה עשיתי תוך כדי. אל תגיד. מה? אז איך תגיד, אנחנו בשידור חי, אני מזכירה לך. היי, בטי גלידה, אתם לא רואים? זה פער, אבל הטבעונים. ובכל מקרה, גיא כאילו כל פעם מדבר איתי, ואני וגיא כאילו מכירים מהפעילויות אחורה הרבה זמן, ויש לי כאילו תמיד את הדבר הזה שאני רוצה שהוא יעבוד מול צוות תאום ולא מולי, כי גם ככה אני מאוד מאוד עמוס. אז גיא, אני רוצה רגע שתפתור את הבעיות של התקשורת שלך פה מול הצוות. אתה פה איתנו? גיא? כן,
אמרתי שאחד מהדברים שאני מבקש מאז ומתמיד, ועבד לתקופה עם נרו, ש... שהיה איתי, עזר לי, זהו, כזה, מישהו שעוזר ראש העיר כזה, בבקשה. אם יש, אם אין, אני אמתין שיגיע. עדיף לי פה חיפאי, כן, אבל אני כרגע צריך מזמן מישהו מהמפלגה שידבר איתי ברצף, כאילו, ו... כל הצוותים וזה, זה גדול עליי. וכל הזמן יש לי רעיונות ודיוקים ודברים, והם פשוט מתבזבזים. אני יכולה להעיר משהו? אני חושבת שזה יפה שאתה מכוון לראש העיר, אבל גם אם תיכנס רק לעירייה, אתה יכול לעשות שם שינוי מדהים עם דמוקרטיה ישירה. אז אולי גם, זה סבבה ששמת את הרף כל כך גבוה. קודם כל זה אני קודם כל יפה מאוד, זה מלידה ככה. עכשיו, בגלל שאני מציב רף גבוה כל כך, אני בדרך כלל ברמה בינלאומית, לאומית מחוזית, ומספיק שעשירית מזה קורה, וכמו שאת אומרת. עכשיו, זה לא להיות חבר מועצה, זה באמת חסר תועלת להיות חבר מועצה אם אתה רוצה לעשות דברים פרקטיים, אבל עצם זה שאני מכריז והעיר שומעת שאני פה, כולם מתבלבלים, אני פה משמעותי הרבה שנים, וזה מאפשר לי פתח להפעיל את עמותת חיפאים אופי ולעשות מלא דברים בעיר anyway, ואני במילא את רוב ההישגים שלי השגתי מחוץ למערכת הפוליטית. סבבה, תודה רבה. אורלי, אני רוצה להגיד שגם פוליטיקה להיכנס זה מרוץ לטווח ארוך, אנחנו לא עושים את זה בבזק. כלומר, גם אם אנחנו מסתכלים על כל העם, אז אנחנו אומרים להיכנס לכנסת הקרובה, כן, שמנו לנו רף יעדים גבוה, אבל באמת לקחת את הכנסת זה בעוד 10 שנים. באמת לקחת את הכנסת. כאילו יש לנו איזה תהליך שאנחנו עוברים. אז בכל מקום שמתחילים, תזכרי שהתחלנו עם בן אדם אחד שנפגשנו יום שלישי, ווואי גיא, אני לא יודע, אני רק מבקש שתעבוד ממש לפי הסדר שהמפלגה מכתיבה. הלאה, רותם איתנו? זה צוות תל אביב שם, גיא, תודה רבה. כן, אתם באשטק, אתם איתנו? אנחנו פה. בואו, תעשו לנו עדכון מה קורה בתל אביב. תגידו שלום, בואו נראה לי שם. אני פה, רותם, עמיחי ונחו. זאת רותם, זה אני. יש לנו פה את נחו. תראו לנו אתכם, שנראה אתכם. הנה, אתם לא רואים? אני ראיתי רק אותך. מי את רואה עכשיו? עכשיו אני רואה את נחו, מה היא? הלו, ערב טוב. ערב טוב, אה? היי רותם. וזה אנחנו כרגע. חדר פשוט קטן, אז לא רואה לראות את כולנו. כן, כולם, יש פה עוד איזה עשרות אנשים. עדכונים, אבל רגע לפני העדכון, בגלל שגם גיא מחיפה איתנו, ואנחנו עדכנים בכל מיני אתגרים כרגע בימים האחרונים, אז אני רוצה לשאול את גיא מחיפה, לגבי, הבנתי, רשימת מועמדים, זה גם משהו שאנחנו עובדים עליו פה בתל אביב כרגע, אבל עוד דבר שמאוד מאתגר אותנו, זה הנושא של חשבון בנק, תרומות והגיוס של ה-25 או 50 אלף שקל. גיא, אתה פתחת חשבון, יש חשבון למפלגה, יש גיוס של חלק מהדברים כבר, איך זה עובד אצלך ואיך פתחת חשבון, שאני יודע ככה, אולי זה יקל עלינו? אוקיי, הלו, כן, שומעים? אני קצת עובד אחרת, התחלתי לפני 20 שנה, אז עכשיו אני לא ממהר, ואני באמת עושה את זה בידיבוק, גם בראש של המפלגה, אני עדיין לא גייסתי 10 אנשים שיפתחו את סניף את כל העם, וגם יהיו מועמדים, כדי להיות ראש עיר אתה צריך, אחד, רשימה של 11 איש שאתה עומד בראשה, 2. אתה לא חייב חשבון בנק, אבל כדאי חשבון בנק, ובכלל עדיף לא חשבון בנק, עדיף חשבון נאמנות אצל עורך דין, או רואה חשבון, או שניהם ביחד. מין צוות כזה, שהוא הנאמנות של, של העניין. כי אני לא יודע את החוקים, התקנות משתנות כל הזמן. עדיף להשתמש בחשבון של המפלגה. פשוט
פשוט בתוך חשבון של מפלגה, אתה יכול לעשות תת חשבון, כמו שעושים חשבון חיסכון, חשבון זה, חשבון פקם סגור, נפתח פעם בחודש, עושה חשבון יהודי, לענייני תל אביב. השאלה היא באמת, מה החשש שעומד מאחורי זה? או רק לעמוד לפי החוק? אני חושב שזה לא המקום, זה עסק מורכב מדי, מה שאתה אומר זה לא רחב, ולא כדאי כרגע להיכנס לזה. יש לנו עוד איזה 10 נושאים על סדר היום, וחצי מהזמן כבר עבר. טוב, זה קריטי באיזשהו מובן, לא סתם אני מעלה את זה פה, כי אני יודע שהזמן של כולנו יקר, זה בגלל שאם עוד 10 ימים אין לנו את הרשימה, כולל 25,000 שקל ערבות, וממה שאני מכיר, הכל עובר דרך חשבון בנק יהודי, שהוא לא תת חשבון, כי ככה הבנקים אמרו שאי אפשר צריך לפתוח חשבון נוסף, אז אין טעם בריצה הזאת. כאילו, אני מרים את הידיים, תודה רבה, להתראות, כי יש תאריכים קובעים, מה שנקרא. ולכן אני עסוק עכשיו, ואני רץ כבר כמה ימים, וגם מחר אני ארוץ לכל הבנקים, כדי לנסות לפתוח חשבון, וכדי לנסות להשיג את העירבון הזה. כי בלעדיו, כל מה שנדבר עכשיו, אסטרטגיות, שטח, וכל דבר אחר מיותר, אין מה לעשות איתו. תזרוק לפח פשוט. הבנת למה אני מעלה את זה? אם יש למישהו משהו אחר להגיד בנושא, בכיף, אולי יש לכם איזה פתרון. כן, אני רוצה להגיד. אני חושבת שכדאי לבדוק עם העורך דין, ואם אפשר לאשר גם את הדבר כזה. אם היה אפשר לבדוק? כן. אני אומרת שאולי כדאי להתייעץ עם העורך דין, ולבדוק אם אני ועמוס יכולים דרך החשבון בנק שלנו לעשות משהו. כי לפי מה שגיא שמיר מקודם אמר, יש דרך. לא, כבר בדקנו את זה עם הבנק. בדקת? גם אני וגם וגם. אני מסכים עם עמיחי, הגיע רגע הזמן, השאלות הן, האם יש לך 10 אנשים? אחד? שאלה אחת, האם יש 10 אנשים ברשימה של 10 מועמדים שהולכים לרוץ? אז על זה אני עובד, אני עושה הרבה פגישות, אני פגשתי ואני אעשה. אני גם ביקשתי מגיא, וגם עכשיו אני מבקש, וביקשתי בעבר מצוות התיאום, גם בכתב וגם הנה עכשיו פה, אני מגבש את הרשימה, אין לי בעיה לשים 10 אנשים אחר בבוקר, יש לי אנשים, אין לי עניין לשים כל בן אדם, זה לא בובות, זה אנשים שאני רואה את הערך האסטרטגי שלהם, שירוץ יחד איתי, ולכן אני מבקש שוב, גם עכשיו פה, עזרנו לי שמות של מועמדים שאתם מעריכים, שהייתם שמחים שיגיעו ויבואו ויהיו מועמדים יחד איתי ברשימה של כל העם תל אביב. אם יש לכם כאלה, אם, לא יודע, תעבירו אליי, אתם אפילו לא צריכים לדבר איתם או שכן תדברו איתם, זה לא באמת חשוב. אני אקבל רשימה של 20-30, אני פוגש את כולם, כבר פגשתי 5-6 אנשים מועמדים, ואני אבנה דרך זה את הרשימה שאני עומד כרגע ברשותה, ואני, יהיו שם נשים, ויהיו שם מדרום העיר ומצפון העיר, ויהיו כאלה עם ילדים, ויהיו שם הכל. אני אגבש את זה בהתאם לאנשים שמרגיש לי שהכי נכונים, ויקבלו הכי הרבה קולות, והכי הרבה מנדטים. אז אני עובד על זה, אני עובד על זה כבר שבועיים, ואני אעבוד על זה עוד 10 ימים, עד היום הקובע היו את 11 מועמדים הכי ראויים להיות ביחד. אני עובד על זה. במקביל, אני עובד על הנושא הכספי. כי אם אין 25,000 שקל ערבות, אני לא רץ לרשות העיר כרגע, רץ לרשות המועצה, לא לרשות, לחברות במועצה, למנדטים במועצה, אז אין טעם, אם אתה פספסת ביום את היום הקובע, להעמיד את הערבות, במקרה זה ה-30 לחודש ולא ה-26-7, רשימת השמות זה עד ה-26-7, ורשימת ה... והעניין הכספי הוא עד ה-30. בסדר? אלה הנתונים. העניין הזה פתיחת חשבון הבנק בשביל לשלם, היה לנו ערבות, שמישהו רצה לתת, אבל לא היה לנו חשבון בנק. הבעיה זה למה לתת ערבות, נכון, עמיחי? כן. אני אשמח לפתור את זה בשני דרכים עכשיו. הדבר הראשון, יש את הנושא של הערבות דרך משרד הפנים, מה שאתה סיפרת לי עליו, נכון? כן. האם אתה יכול לבקש כבר לקבל, כאילו, איך עושים ערבות ממישהו חיצוני לחשבון הזה? מאיזה חשבון? בוא נגיד שמישהו רוצה לתת ערבות, כמו משה, לדוגמה. שאמרת לי שמשה רצה לתת.
האם הוא יכול לתת ערבות לחשבון הזה, ערבות בנקאית דרך הבנק שלו? על איזה חשבון? מי זה החשבון הזה? אין חשבון, יש קושי בלפתוח את החשבון. אמרת לי שמשרד הפנים מאפשר להפקיד את הערבות אצלו. לא, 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 זה לא מה שאמרתי, אני אסביר. בן אדם הולך, אם ברגע שפתחנו חשבון של שותפות או כל העם תל אביב, או איך שלא נקרא לו, הצעד הבא אנחנו מוצאים ערב, שהוא ערב, כנראה לא על ידי חתימה, כי הם מאוד חוששים, ולכן זה יהיה על ידי לשים את הכסף בפועל באיזשהו חשבון צעד, כלומר הם שמים אותו בצעד, ועל סמך הערבות האישית שלו, הבנק נותן למשרד הפנים ערבות בנקאית, זה מה שמשרד הפנים צריך. ברגע שיש את הערבות הבנקאית אפשר להתחיל פה. מה שזה? אמר קודם גיא מחיפה, לגבי אפשרות לעשות את זה בנאמנות אצל עורך דין או רואה חשבון, יש כאלה שעושים דברים כאלה. אני אף פעם לא שמעתי על האופציה הזאת, זו פעם ראשונה, אנחנו רושמים אותה, מחר אני נפגש עם העורך דין בכל מקרה, ואני אשאל אותו על האופציה הזאת, אני לא מכיר כזאת אופציה, אני לא שמעתי עליה אף פעם, פעם ראשונה שאני שומע, אם זו אופציה, אהלן וסהלן. והשלב הבא היא, מאיפה אני משיג את הערבות הזאת, גם אם זה חשבון נאמנות, מאיפה אני מביא את הכסף הזה, בשלב הזה. מי שרצה לתת את הערבות שנמצא בחו"ל עכשיו, האם הוא יכול לתת הוראה לתת הערבות הזאת בחו"ל? אין לי מושג. כל מיני נושאים שאני לא מבין בהם, משפטיים או בנקאיים, אין לי ידע בדברים האלה. גם לספר עורך דין אין מספיק ידע לדעתי בדינים. כמו שאין לו ידע בחוק מימון מפלגות, שגם, אני לא יודע מי מאיתנו מכיר את זה. מרימים פה מפלגה ארצית, יש חשבון, יש עכשיו בחירות מקומיות, יש פה מישהו בצוות שמבין משפטית בחוק מימון מפלגות לדוגמה, שאנחנו פועלים כראוי, יש מישהו שאפשר להתייעץ איתו בעניין הזה? לא. עמוס, יש לך תשובה? המיקרופון שלך. אני אומר, היועץ שלנו זה קופי. אוקיי, אז הוא בקשר איתו כבר. טוב, אז בוא, בוא, בוא תראה מה ילד יום מחר, לפי דעתי. מיכאי. גיא שמיר, יש לך משהו לומר? אני רואה שאתה פותח מיקרופון. הלו. כן. כמו שאמרת, לנסות את האפשרות הזאת של חשבון נאמנות. בנק הדואר, ניסית? אני קיבלתי מיקרופון לפתוח משהו כזה, דבר עכשיו. אני לא ממליץ בנק הדואר. אז הוא... סליחה, קיבלתי לך גיא בתור. שמיר. גיא שמיר, קיבלתי לך בתור את המיקרופון, אתה מוזמן לפתוח ולהמשיך את השיחה. מה שאני אומר זה שעמיחי בנאמנותו ומסירותו. מהבהב לכם, ממש בשיא הנימוס והעדינות, מהבהב שהגיע, עברנו את הדדליין זמן פציעות. יש לנו באמצע את יום כיפור, משמע יש לנו אולי 5 ימי עבודה. בואו נחשוב על כל האפשרויות, נראה לכל הכיוונים, זה הרגעים שלנו לפתוח חשבון בנק. עמיחי, אתה לא חייב לפתוח חשבון בנק של כל העם, תפתח חשבון בנק כלשהו. וכל העם יהיה ממותג בריצה שלך, אבל חשוב שתפתח חשבון בנק כדי שיוכלו להעביר את הנאמנות. וכל זה ניסים ונפלאות באיזה 4-5 ימי עבודה. בנק הדואר נפלא. אנחנו עכשיו, מה שנקרא, קרב. עוד רגע נגמר, ואז יהיה לנו זמן עד 2023, באפיק אחד ואפיק שני, בחירות לאומיות קרבות. אני באותו מצב, עמיחי. סבבה, אני הייתי בבנק לאומי, בבנק הפועלים, בבנק דיסקונט ובבנק מזרחי כבר, ולבדוק מה אפשר לעשות בכל הבנקים, בנק הדואר לא הייתי. אני לא יודע אם אני פותח מחר עוד חשבון לעמיחי בבנק כלשהו ומתחיל לעשות בו פעולות ולקבל בו תרומות, האם זה חוקי וסבבה על פי חוק מימון מפלגות וכו'. אין לי מושג. ועל חשבון האומנות, כמו שאמרתי, היום שמעתי לראשונה, אני יכול לברר, אין לי מושג אם זה לג'יט.
אם זה לג'יט, בכיף. אם זה הדרך הקצרה, בשמחה. אם זה משהו שהוא לא חוקי, אין לי עניין לעשות אותו. לבדוק עם ספי. אני אבדוק עם ספי. ספי אף פעם לא אמרו לי דבר הוא סך הכל ידע רחב בחוק אימון מפלגות, זה ממש דברים שצריך ללמוד ולהבין ולהכיר. אולי למישהו מאיתנו יש איזה חבר, מישהו שמבין, עשה מעבר לדברים האלה. טוב, בוא נמשיך. רגע שנייה, יש לציין שלעורך דין שלנו יש איזשהו חוב, אנחנו חייבים לו איזה 6,000 שקל, אולי בגלל זה הוא לא כל כך רוצה לזוז. לא, העניין לא בסודר. הוא הסכים לדחות את התשלום, ככה זה סודר. הכל בסדר, אני בשיחות עם העורך דין, והוא חבר יקר, והכל בסדר. עושה את זה... סליחה, אבל אני כבר רוצה לפתור את הבעיה. כלומר, אני רוצה להבין מה האפיקים שיש לנו לפתרון. כלומר, לא לשחרר את זה סתם ככה. מה האפיקים שיש כרגע? זה הנושא של החשבון נאמנות והנושא של לפתוח חשבון בנק. מה עוצר אותך לפתוח חשבון בנק? מה הבעיה? מה עוצר אותם? שהם פשוט לא מאשרים, הם רוצים כל מיני מסמכולוגיה, וזה ייקח עוד בדיקה משפטית של 7 ימים לפחות, וכו וכו וכו, והדברים לוקחים זמן, ועכשיו כולם בפגרות, כל המטה שלהם, וצריך אישור מיוחד, ובקיצור עוד רגע בחירות, ואין חשבון, אי אפשר לקבל תרומות, אי אפשר להוציא כספים, אנחנו תקועים. יענו, אם זה היה לפני חודשיים, אז אולי זה היה סבבה. עמוס, מה הייתה הבעיה לעבוד עם הבנק שלך ושל המפלגה? עמוס? עמוס? זה לא עובד, צריך חשבון נפרד. אני רוצה להבין למה. למה? ככה הבנק אומר. דיברנו עם הפקידה בבנק, גם מיכאל דיבר איתה וגם אני דיברתי איתה. היא העבירה לנו את כל המסמכים ואת כל ההסברים, איך צריך לפתוח את החשבון הזה, אני בדי מה שהיא חושבת. וזה המצב, זה כבר היה לפני חודש. טוב, בואו נקדם את העניינים. אני בכל מקרה אמשיך את המסע הזה ואת הבדיקות. לא נראה לי שפה יש מספיק ידע, לא לעמוס ולא לגיא ולא לי ולא לאף אחד מהנוכחים. אני אעשה עוד סיבוב, אפילו אם נצטרך, אני אלך עם ספי ונחזור לבנק, וכן נבדוק אם אפשר תת חשבון בלית ברירה, כן נבדוק על חשבון האמנות כמו שגיא מחיפה הציע, כן נבדוק את כל האופציות של פתיחת חשבון כזה או אחר כדי לראות שאפשר לפעול. ובואו נמשיך, אני הייתי היום בעירייה גם והבאתי את איזושהי חוברת, שומרת כל מיני דברים, כולל דברים שכאלה וכולל מיקום של הקלפיות, וכולל איפה נרשמים ואיך לא מביאים את החתימות וכל שאר הדברים. אז אני עוד אעבור עליה, את רוב הדברים אני כבר מכיר, אבל אני אעבור עליה יותר בפירוט. אבל בין שאר הדברים, יש את העניין של מה שאנחנו כאילו תקועים עליו כרגע, שוב הכספי, ואם או בלי קשר לזה שיהיה לנו את החשבון, אני רואה שסך הכל מה שהם רוצים זה עירבון. ויכול להיות שאת העירבון הזה, אפשר לעשות גם בלי חשבון, פשוט מישהו, גורם X, בן אדם, שנותן עירבון, ועל סמך העירבון, הבנק, שלא האישי, הבנק נותן ערבות בנקאית, לא לחשבון בנק, אלא לרשימה, או אני לא יודע לאיזה אישות כזאת שהולכת לעשות משהו, וזה הכל, ולא צריך עדיין חשבון, שיפתחו את החשבון, אחרי שנמלא את כל הטופסיאדה, ויקח עוד שבועיים, אז נתחיל לעשות את זה. זה פשוט יהיה מין ערבות כזאת. יכול להיות, אז זה חלק מהדברים שגם אני אבדוק מחר יחד עם ספי ונשבור את הראש. אני מאוד מקווה שנצא עם מסקנות, כי באמת הזמן קצר, יש עוד 10 ימים עם חגים, עם כל הדברים, ואולי נצליח ואולי לא, אנחנו נעשה את המיטב. אני
יש לי מילה? כן, יש לי רעיון. גיא, שומע? הוא שומע, כן. כן, יש לי רעיון, יכול להיות שהוא טיפשי. אשר בן דוד היה סמנכ"ל בנק ירושלים, יכול להיות שיש לו מידע על הנושא הזה. והוא יכול אולי לעזור לנו. אתה יכול לעשות איתו קשר, לעשות איתו קונטקט איתו ועם המיכאל, לראות מה הוא יודע? אשר בן דוד, אין לי את הפרטים שלו, יש לי רק בוואטסאפ, זה הכל. וואטסאפ זה מספיק טוב בשביל להגיע אליו לטלפון. אני אשמע לך. בסדר, אחלה. אולי יש לו ידע. אורייט. יש למישהו עוד משהו להגיד על הנושא? כן. תרים טלפון מחר לעיריית תל אביב, תשאל. מה הטלפון של יושב ראש ועדת הבחירות מחר? אני עשיתי את זה השבוע בחיפה. ודבר איתו, הוא יגיד לך הכל. יש לי, היום הייתי את הטלפון האישי. ושאלת אותו, מה אני צריך, אני יכול להביא לך 50,000 שקל במזומן? לדוגמה? שאל אותו מחר. מעולה, תעדכן אותי אם יש תשובות ואני אעדכן אותך שאני אתפוס את שלי. תעדכן אותי, אני מאשר לך 50,000 שקל מזומן. אחי, לא פעם אחת בחיים עשיתי מסיבה ונשארתי עם יותר מ-50,000 שקל. סבבה. בסדר גמור. לגבי עוד עדכונים, אז כמו שאמרתי, ואני חוזר עוד פעם, איך אתם מתקדמים ראויים לטובת הרשימה התל אביבית, תושבי תל אביב, שכתובים בתל אביב, אגב, שיכולים להוציא, שיכולים גם להעביר אם הם לא רשומים ו... יכולים עד ה-20 לחודש, אני גם אראה לכם מה שהכנתי ועוד לא הוצאתי, אני אסביר גם למה לא הוצאתי את זה עדיין, אבל זה יצא מחר, אופ, מה קרה פתאום. אתה יכול לוותר על זה, גם ככה לא רואים כלום, המצלמה שלך גרון. כן, אבל יראו אותך. לא רואים כלום. אתה יתכן לאחר, חבר'ה, תעשה שלום. יר טוב. תכנס. תכנופה בשביל הקורא, נס. אופה. הללויה. איפה רואים פה משהו? איפה אני? הנה. שלום, הלו. אני מרגיש כמו סבתא שלי. יאללה, יאללה, איזה אורחים יש שם. איזה חתיך, אמיר. מה קורה, גל צ'וק? מה קורה, חמוד? וואלה, באתי לפה כמה דקות, אני רואה פה החבר'ה עסוקים, כל אחד ביצירות ועניינים. כן, רק אתה לא מודע לזה, אתה בשידור ישיר, צופה בך כל האומה עכשיו, אתה יודע, אתה נחרט עכשיו בזיכרון הקולקטיבי של האומה. מזמור שיר לכל יום שבא, טוב להודות לאהבה. אז בואו תראו, אני לוקח אתכם לרגע פה בשלט לדבר הזה, אתם רואים אותו? כן. כן, רואים. רואים או לא רואים? רואים. אז זה בעצם איזה גרפיקה שהכנו, שבעצם, שנועדה בעצם, אחד, לתת השירות הזה שאנשים ידעו שעד ה-29 בלחיצת כפתור מהבית הם יכולים להעביר את הכתובת שלהם לתל אביב, כדי שהם יוכלו לממש את זכות הבחירה, ובסופו של דבר יצביעו גם עבורנו. רגע. מי זה גילת שהצטרף אלינו? עכשיו? גיא, זה לא משנה, נדבר איתו אחרי זה, גם ככה זה יוצא בשידור חיים. אוקיי, בסדר. צופה. הסיבה שלא הוצאתי את זה עדיין ולא עשיתי פוסט היא בגלל שחסרים לנו כמה דברים קריטיים שאנחנו גם מדברים עליהם, בגלל זה דברים שאני צריך בעצם ממכם. ומה שאני לא מצליח אני עושה בעצמי, אנחנו עושים פה בצוות, אבל ללינק הזה אני אשים כמובן בתיאור התמונה, אני אשים את הלינק למשרד הפנים, כדי שיהיה קל לאנשים לעשות את זה. חוץ מזה הייתי שמח לשים להם לינק לאתר של כל העם תל אביב, וזה נושא אחד, אתר כל העם תל אביב, שאנחנו עדיין מחכים שהוא יתחיל לעבוד, הוא אמר שמחר הוא יעבוד רק,
ועד סוף שבוע זה יהיה מוכן, ואז הוא ישכפל לנו את האתר ויהיה אתר לתל אביב. ובמקביל אני מבקש מחבר שיעשה לנו אתר אולי אפילו חדש, למרות שרציתי שיש שכפול, כשזה ידבר בדיוק את אותה השפה ויראה אותו דבר, זה יותר רגיוני, שיווקית ומכל הבחינות. וגם אין לנו, עוד יותר חמור, מילא אין לנו אתר, כרגע אין לי את המקום הזה, אני רוצה לשים לינק, אנחנו עכשיו מחפשים תרומות, אין לי לינק שעובד עם מסלקה, שבן אדם יכול להגיד, אני רוצה לתרום 500 שקל, איזה כיף, אני בא לי, אבל אני לא יכול לתת אותם, כי גם אפילו באתר של כל העם הארצי, אין עדיין את הדף הזה, וגם אם היה, צריך לראות שזה מנותב, לסניף... חי, הבנו רגע, ניצן, אתה יכול לענות לו מה המצב? לא, זה אני יכולה להתקן את זה. אני בקשר עם חיים. אז ככה, חיים התחיל לעשות את השכפול של האתר. הוא אמר שזה תהליך די ארוך, אני יכולה להקריא לכם בדיוק את הפרטים, אם זה מעניין. בעיקרון הוא מעריך שביום חמישי התהליך הזה יסתיים. הוא ביקש כרגע לא לגעת באתר, לא לעשות שינויים. אי אפשר לעשות דף של תרומות למקום אחר בינתיים? לא, אבל יש לנו פנקסי תרומות, אתם יכולים לעשות את זה... ואז לאיזה חשבון זה מגיע של הארצי? רגע, מי זה מדבר? רותם. איזה רותם? אני. רותם היפה. אה, רותם. עמיחה יצא רגע. רותם. אז זאת אומרת, להשתמש בינתיים בפנקסי תרומות. יש אצלי כמה. זה הפתרון כרגע. יש מצב לעשות איזה דף נחיתה כזה של כל השירותי גבייה, יש מלא כאלה עכשיו שממותג כל העם והולך לחשבון? משהו זמני? כן. היי, עמוס. פשוט, מחוץ לאתר, לא קשור. לא, לא, גם בדרוב הם עשו בעיות, כי הסליקה שלנו לא מתאימה להם. יכול להיות שעם הפלפה אפשר להוציא מהם איזה קישור לאימייל, לשלוח באימייל. משהו כזה, היה להם פעם משהו דבר כזה. עדיף לא לסבך. גיא, למה הם לא הסכימו לנו לסליקה שלנו? מה הסליקה שלנו לא טובה? היא טובה, היא טובה. היא טובה, אין אתר. אתר כרגע לא פעיל. ממליץ בחום ממש עמוד נחיתה הכי פשוט, שיש בו הרשמה הכי פשוטה, וממותג רצים למוניציפלי, זה משהו לשבוע וחצי. שנייה, אני עולה. ממש, אני לא יודע בדיוק איך קוראים לזה, אבל יש רק עמוד כזה שהוא רק תשלומי. יכול לפתוח פייבוקס, יש עוד שם דומה. שנייה, רגע. אני, אורלי, תלכי את השיחה, אני מתקשר לחיים. אנחנו מדברים יותר מדי, אני שעשה את זה היום וזהו. טוב, אורלי, אני אמשיך מכאן בינתיים? אז הייתי גם בקשר עם חיים בעניינים האלה, ונראה ששוב, הוא מסוגל לשבת, הוא עושה את דברים אחרים, אני לא מכיר אותו, אני לא יודע מה הכישורים שלו, אני רוצה להאמין שהוא יודע לעשות את מה שהוא עושה, ושהוא יתחיל לעבוד על זה בשני, והוא אמר לי שעד סוף שבוע, עד יום חמישי, או whatever, זה יהיה מוכן. מקווה שכך יהיה, ועדיין כרגע, לדוגמה, ה-20 לתשיעי זה יום רביעי, אם אני לא טועה. בכל מקרה פרקטית, מה שנעשה זה כן, אני אעלה פוסט לזה מחר, אני מבקש מכולם, בואו נשווק את זה גם בדפים של כל העם הארצי, ונעשה לזה שרים, וכו וכו וכו. נשים כרגע לינקים לאתר של כל העם הארצי, נשים שם לינק למשרד הפנים, נשים שם לינק ל... להרשמה של אנשים שרוצים להיות בתל אביב או לאתר כל העם או שאני אבנה אחד כזה בגוגל דוקס ונשים אולי, מה את הצעת רותם? טלפון לאנשים שרוצים לתרום? כן, ואז ידנית מהפינקסים ואז בעצם אנשים יתקשרו לרותם, יתנו להם את
לא יודע מה הם יתנו, מה הם יתנו לך, אין להם מה לתת פרטי כרטיס אשראי, מה הם יכולים לתת לך, איך את מוציאה להם ידנית? לא, מה יש לו פנקס תרומות, כל הנתונים... לא, כתוב, זה מזומן בעיקר. אה, זה מזומן. אבל אפשר אולי... לא, זה עם העברה הבנקאית לחשבון שיפתח. ואז כשרואים את העברה, אני מוציאה את הקבלה. אוקיי, אפשר בקיצור לנסות לחשוב על איזה משהו, זה יהיה הלינקים ונעשה לזה שרים וככה גם יכירו אותנו קצת יותר ויראו שאנחנו רוצינים ומתמודדים וגם יעזרו לנו אם זה לפעילים, אם זה לדברים אחרים וגם יעבירו את הכתובת וכו'. אז זה לעניין הפוסט הספציפי הזה, סבבה? מעבר לזה, עדכונים נוספים שיש, קודם כל, כמו שאמרתי, אני עובד בעיקר על זה, אבל חוץ מזה אני פוגש המון המון אנשים שנותנים לי רובם עצות מאוד מעניינות וטובות, הדברים רשומים לי ואני מפתח, אנחנו פה מפתחים את האסטרטגיה כדי להגיע לקהלים. השידור הזה הוא שידור בלייב ואני קצת אמביוולנטי לגבי הרצון שלי לחשוף את האסטרטגיה להגיע לקהלים ולבוחרים, כי כמובן שגם... אל תחשוף. כן, אז אני אומר, יש דברים שאפשר לחשוף, ודברים שאני מעדיף כרגע להשאיר אצלנו, כמובן, כמו בצבא, יש סודי, סודי ביותר, מי שאמור להיות מעורב בדברים האלה, אני אשמח לדף אותו ושיהיה מעורב, אין לי עניין שמישהו יראה את זה ויעתיק את זה, את האסטרטגיה הזאת, כי זה מה שיביא את הטיפה לאנשים ולבוחרים. אז אני לא אפרט יותר על השטח, אני רק רוצה להגיד ששוב, אנחנו עדיין רוצים להרכיב, יש לנו רעיונות לצוות שטח, צריכים עוד אנשים לשטח, צריך בכל מקרה לעורר סוג של את הרדומים מכל השנים ולראות מי באמת, יאללה עוד 45 יום, מי מצטרף אלינו. אני הוצאתי הודעה כזאת היום בוואטסאפ של כל העם של תל אביב, יש שם אולי 15 אנשים, מתוכם רותם ונחום הגיבו, זה אומר שאני מחר מוריד 12 אנשים או 11 אנשים מהקבוצה הזאת, אין טעם במציצנות, מי שרוצה להיות פעיל בכיף, בשמחה, באהבה, מי שלא, תודה ולא תודה, צריכים לדעת מה הכוחות שבאמת יש לנו, לא הפיקציה של אלפי אנשים בוואטסאפים או ברשימות שבכלל לא מוכנים להיות פעילים ואולי לא, לא בכלל לא, לא יודע, אוהבים, לא אוהבים לראות או את המציצנות הזאת. אני רוצה לשמוע מה דעתכם בעניין גם. יש שאלה, אתה מכין איזה סרטון שאתה מדבר אל הבוחרים ומסביר להם מי אתה ומה אתה ומה אתה מציע? אני עובד על אסטרטגיה וזה בתוך האסטרטגיה, זה בתקשורת, כן? אין לי עדיין סרטון כזה, אבל היום דיברתי עם שני צלמים, גם לצילומי פורטפוליו כאלה, או פרופיל, או מה שזה נקרא, ולמיתוגים להמשך. אני עובד על זה גם, חלק מהעסק. וכמו שאמרתי, לצערי אני מתעסק בהקמת הרשימה בבנקים, זה מה שאני עושה במקום לעשות את הדברים האלה ולהפעיל את צוות השטח, או לבנות יותר נכון את צוות השטח. אבל זה מה שיש, צריך לעשות עוד דברים במקביל, והכוחות שלנו כרגע מוגבלים. כל עוד לא יהיה לנו עוד אנשים, אז יהיה לנו יותר מאתגר וקשה. אז אני מנסה לגייס עוד אנשים. זה הכל. עמיחי, אחד, אני רוצה כמה דברים. אחד, האם אפשר לעשות מפגש פעילים גדול שיוצא לו איבנט מסודר, שמזמין אנשים מהרחוב, חברים שלי, שלך, מפגש פעילים בפלא שמזמין אנשים לקראת הריצה למוניציפלי, שנגיד בעוד שבוע וחצי שבועיים, שזה חברים שבאים לבוא ולעזור בריצה. אתה מבין? כמובן ש... לא וואטסאפ שיוצא לה, איבנט מכובד כמו שצריך. להביא 150-200 חברים. זה אפשרי? אפשר לנסות, כמו שאומרים. אנחנו צריכים... כנו, שמרתי כמה ערבים טובים לעניין הזה, גם לקראת, שפה יהיה בעצם המטה, וכל מה שצריך וכו'. ואפשר לעשות כזה אירוע. אין שום בעיה. דרך. גיבשנו אסטרטגיה, יוצאים לדרך, קוראים לכל החברים להתחבר. עוד פעם, להוציא את האירוע אין שום בעיה. להביא לפה 150-200 מי שירצו להיות פעילים, לא יודע, אפשר לנסות. שיחות אישיות עם אנשים, שיחה, אני חושב שזה צריך לעשות משהו כמו צו 8, אנחנו הזמן לוחץ, אם רוצים להרים כזה אירוע, זה צריך להיות, לא יודעת, כי להביא כל כך הרבה אנשים צריך זמן. אני רוצה להעיר שבסדר היום היה הנושא של הפקת לקחים. נדמה לי שאני אומנם לא הייתי שם, אבל שלנסות להביא אנשים זה לא עובד, צריך ללכת לאיפה שאנשים נמצאים.
הניסיון של שולחנות העגולים וגם ניסיונות קודמים לא היו משמעותיים, אפשר למצוא אותם במקומות שאנשים נמצאים, להגיע אליהם הרבה יותר קל. אפשר מילה? קודם כל לדעתי עדיף מסיפלה להזמין אנשים למסיבה, עלות כניסה 100 שקל, גם תרומה לריצה למוניציפלי, אבל בעיקר פאן. על הדרך נהיה שם כולנו, נתפוס אנשים ששואלים שאלה, אומרים עניין, ומיד נגלה האם הם מועמדים או מתנדבים או תורמים. לדעתי האישית, אני מאמין במסיבות פשוט. בעיקר שזה זמן חירום, ואני מזכיר לכם, יש לנו כמה ימים בודדים, שבתוכם כיפור, וזהו, אנחנו רק על בסיס ניסים ונפלאות, כל השאר עובד ויפעל ב-2023 בוודאות מוחלטת, אם נתמיד, בקצב הזה. עמיחי? כן. אני הייתי עושה כזה דבר. הייתי מקדיש את המאמצים לסגור את הנושא הכספי קודם כל, עוזב כרגע הכל ולסגור את הנושא הכספי. כן, הייתי מניח איזה אירוע כזה, כמו שאמר גיא שמיר, מסיפה לכל העם. שאנחנו נזמין כאילו מסיבת פלא של כל העם כזה, אתה יודע, זה יכול להיות רעיון מגניב. ושם פשוט נעצור ונזמין אותם להיות פעילים בדבר הזה. בני ערב מגניב. בוא נבנה ערב מגניב פשוט. שנכין מראש דברים, כאילו, אתה יודע, שאנשים יחלקו אחרי זה את השלטים, את ה... לא יודע, נתפיס בנרים וכל מיני דברים כאלה שיחלקו אחרי זה ברחובות מבחינתי. להגדיר סדרה של יעדים, מה אתה אומר על דבר כזה, מה שגיא הציע? אני בעד אם אתה מפיק את זה. בואו כולנו נפיק את זה ביחד, כי בערך יש שבוע, זהו. ונעשה מיד כזה גם בחיפה, בבקשה. לי יש אומנים שכבר אני על הכוונת סוגר תוך יום יומיים. יש לי את פישי הגדול, את גדי וילצ'רסקי, וכנראה את נדין נחימו ואת דרוויש. ואם לא יהיה לי מקום, אני עושה את זה ברחוב, ויש לי פנקסים, אוסף כסף מאנשים ברחוב. קדימה, למה אתה מחכה? גיא, תעשה. אני לא מחכה, אני כבר על זה. כאילו, יש לי עוד... אני רק אומר מה אני מתכוון לעשות, וגם זה מוטל במלא פרמטרים שהם על בסיס נס. וגם, אני באמת ממליץ לך, מה שעמוס אמר, ואני מבקש זמן מה, וגם אותם אנשים כנראה יעשו איתי את הסרטונים האלה בסוף, זה באמת לשבת שעתיים, אתה במקום טוב, מאוד תל אביבי, מואר, באמצע היום, שקט, עם מיקרופון שטח, חשוב לציין, ופשוט תדבר ברצף על כל הנושאים, ושיהיה מישהו שמדייק אותך ומדבר איתך ועושה איתך דיון, כדי שזה יצא אורגינל, עם רשימת שאלות של נושאים, ואתה עונה עליהם, ואז עושים עריכה של סרטונים של דקה. ואתה חייב כאלה כמה שתי אומר, וגם אני. גיא, גיא, תודה רבה. יהודה, אתה איתנו? יהודה. המיקרופון שלך קבוע עם יהודה? אני, רגע, אני אבטל את השתק. כן. אוקיי, אני איתכם, כן. מה, אנחנו יכולים לרוץ בשטח ימים הלילות, אנחנו יכולים באיזה פריצה אחת לתקשורת לעשות איזה מומנטום של גל. התחלנו לדבר על זה היום במפגש צוות אסטרטגיה, ואני חושב שכדאי לחשוב איך אנחנו מכניסים בעצם אייטם לעיתונות על הריצה למוניציפלי, או ההיערכות, או הקשיים אפילו על ההיערכות בריצה. כלומר, זה כמעט גובל ברמת האבסורד להקים פה חשבון בנק וכדומה. אני אומר שאנחנו צריכים להתחיל לחשוב על איך אנחנו מכניסים את המסע של הבחירות המוניציפלי גם לרמה של התקשורת. טיפה תקשורת זה יכול להקפיץ אותנו מאוד חזק. אנחנו צריכים להשתמש. אבל לא הייתי נכנס לנושא הזה של החשבון בנק. זה ישים אותנו כלא רציניים. אני לא הייתי נכנס דווקא לנקודה הזאת. אז אולי נחשוב בצוות אסטרטגיה, ברמה של מה שכתבנו מסר לתקשורת, ברמה הארצית, נחדד גם איזה מסר ברמה המוניציפלית שייתן איזה רוח גבית לחבר'ה בתל אביב ובחיפה, מה שלא יקרה שם.
אתה מבין, כאילו זה אייטם נוסף שאנחנו צריכים להוציא מבחינת הודעה לעיתונות. צריך לדבר על זה שזה, שהמערכת מוטה לחלוטין לטובת אלה שכבר במערכת, מול אלה שמנסים להתמודד חדשים, בלי לציין את העניין הזה של החשבון בנק. כן, אפשר לקחת את זה בתור, כאילו, במסמך הזה של צוות אסטרטגיה, יש את המסר של זה לתקשורת הארצית, להכניס גם, כאילו, חלק נוסף של תקשורת מקומית, כאילו, לעזור בעצם באייטמים המוניציפליים. אפשר מילות פרידה, כי אני חייב לזוז? כל מה שעמיחי ביקש ואמר בשביל תל אביב וביקש עזרה, גם אני על חיפה, יש לנו כמה ימים, כל מי שעכשיו מקשיב, אם אתם רוצים לעזור בפרטי בקטע של משימות קטנות ועזרה והסרטונים האלה שאני חייב להוציא, תעזרו. ביי, תודה, בהצלחה לכולם. לילה טוב. לילה טוב. כיסר, יש לנו דרך לחדור לתקשורת פה בנושא המוניציפליות, אז זה מה שאני אומר. בסדר? אוקיי. בואי ננסה לחשוב על הגליק התקשורתי שם, על התקשורת בתחום הזה. אוקיי, עמוס, הערות משהו? בלי אין. יש לך עוד משהו להוסיף, עמיחי? עמיחי? מה השאלה? בעצם הנושאים האלה, איך אנחנו מקדמים, מה אתה צריך מאיתנו לפעם הבאה? רותם, מה אנחנו צריכים? דגש על האתר והדף תרומות. עזרה, אם יש לכם אנשי שטח שיכולים לחבור אלינו. ראש מטה שטח, ראש צוות שטח. שהוא רציני, אם אפשר עם ניסיון. אוקיי. כל הסרטונים. כל נושא הגרפיקה, סרטונים, כל הדברים האלה שיכולים בחודש וחצי הקרובים לתת לנו יותר חשיפה, יותר שרים, יותר שאנשים יראו אותנו. יש את הנושא שעוד פעם, של עוד אנשים שאני בונה את הרשימה, שקרובים ללבכם, שמעניינים, שיעניינו את האנשים. מה עוד? בהמשך יש לנו את המדינות. כן, בהמשך יש לנו את כל הנושא של שילוט וכו', אבל בסדר, זה כל האסטרטגיה הלאה. אם מכירים עוד אנשים תל אביביים שיכולים להתחרט לנו, אבל באמת לעשייה. כן, להבות, לעזור להבות את הצוות הזה מעבר לחבר שלי או של רותם או של עוד מישהו. אם יש לכם עוד אנשים שהם בתל אביב, אפילו לא תל אביביים, שכן רוצים לצאת למסע הזה, לחודש וחצי הזה, ולראות איך כלום וחצי, אנחנו בורים מציאות ויוצרים איזה משהו שפתאום מקבל איזה 3 או 6 מנדטים. גם אם אתם מכירים אנשים שיבחרו בנו, גם אם לא יהיו פעילים, נתת לנו את השמות שלהם שנוכל להגיע אליהם. כן, אנחנו כבר מתחילים לגבש רשימות של אנשים שבבוא היום נוכל לדבר איתם, להזכיר להם יום לפני ובאותו היום, כולל המקום שהם גרים בו וכו'. בסדר? אז אם יש לכם עוד אנשים שמדברים איתם והם תושבי תל אביב או יכולים להעביר את הכתובת לתל אביב, פשוט שם, טלפון ואנחנו ניקח את זה משם. יהיה מישהו שאחראי לדבר איתם, להתקשר, להזכיר להם, ללכת להצביע, להזכיר להם כל העם, יגיד להם את האותיות שאנחנו מקבל בקלפי. פשוט אנחנו בקטע של לאסוף איזה 10,000 שמות כאלה, זה כבר איזה 3 מנדטים. כמה אנשים יש בתל אביב? מצלמים. כמה בעלי זכות הצבעה? 400, נלך בדיוק. 534,835. צריך 3,500 יש למנדט. 3,000 צדיקים בסדום. אני יכולה לדבר משהו? כן. אני רוצה להגיד לעמיחי, לצוות שם, לכל הצוות שם. יש לכם את הדף שנקרא כל העם תל אביב. זה הדבר הכי זמין והכי מהיר, וזה כלי היום בפייסבוק להשתמש.
אני מציעה גם להעלות שידורים חיים שם, ולפנות לאנשים, גם להזמין, לבקש מאנשים שיזמינו את כל החברים שלהם לדף הזה, ולהתחיל לפעול ממנו, כי גם אם תעלו דף ברשת, הוא לא יכול להיות כל כך זמין ופעיל, כמו דף כרגע שפעיל כבר בפייסבוק. אז אני בינתיים רואה שרק אני שם, מגיבה ומעלה דברים ועושה, אני אשמח אם תשחררו את זה ממני קודם כל. ואני חושבת שכדאי לכם מאוד לבקש מכל החברים שלכם להיכנס, להזמין לשם אנשים ולהתחיל לעבוד דרך הדף הזה. אם נחכה לצוות והפקה וצילום ועריכה, זה יעכב מאוד מאוד את הדברים. אוקיי, אני מקשיב לך, אני מאוד מסכים עם מה שאת אומרת. אנחנו גם צריכים מישהו שיהיה על השיווק, כמו שבפלא, יש מישהו שהוא אחראי שיווק, וזה לא אני או רותם, זה התפקיד היהודי שלו, ואז הוא יודע באיזה תדירות להוציא פוסטים וכולי, אבל בינתיים כן, נזמין עוד אנשים ונעבה אותו, אבל אנחנו צריכים להבין שטוב שכמו שיהיה ראש צוות שטח, וזה יהיה תפקידו, טוב שיש ראש צוות שיווק, ידע איך לשווק אותנו ולדברר אותנו, אנחנו עדיין מחפשים את האנשים האלה, וכרגע מזכורות לתת להם, אבל יכול להיות שעל פי חוק מימון מפלגות, אנחנו יכולים להתחייב למזכורות מסוימות, אם צריך, כדי שמישהו יעשה את זה בצורה רצינית, שאיפה שלנו. אני לא יודעת כמה אתה מבין מזה, אבל כרגע אני מנהלת שם, אתה מנהל שם, איך קוראים לבחור הזה שלכם? שקד גם כן מנהל שם. כל אחד שירצה להתנדב ולבוא ולהפעיל את הדף הזה ולעזור, אני אשמח לתת לו הרשאות ניהול, כמובן אם אתה מכיר אותו, שלא יגיעו כל מיני חפרפורות למיניהם. כן, זה ברור לי, אבל אני אומר עדיין, זה כאילו, האם אני הולך לבנק או יושב על האינטרנט ומזמין חברים לעשות את זה? כלומר, יש פה... צריך לראות לכל הכיוונים, אני חושבת. כן, אני אומר, הזמן שלי והאנרגיה שלי, כי בן אדם אחד היא מוגבלת, זה מה שאת אומרת. כן, תאציל סמכויות. לראות אנשים שיהיו dedicated לדברים מסוימים. ראש זה, ראש זה, ראש זה, כמובן, שכולנו תומכים ומסונכרנים עם כל הראשים של כל הדברים. אבל אם לא יהיה משהו רציני לזה, אז פשוט זה יתמוסס, לא יקבל את האפקטיביות שלו. אורלי, אני זוכרת, גם חיפה, גם תל אביב, תל אביב למרות שזה יחסית מאורגנים, זה גופים צעירים, הם עכשיו לומדים בכלל, כאילו כמו שאנחנו למדנו, גם הם לומדים את עצמם ומה הדרך לשם. זה אפיק למידה מאוד גדול גם בשבילנו לקראת הפעמים הבאות. עמיחי. מה? אתם עושים פריצת דרך, כאילו, ברמה המוניציפלית. אז כל הדברים האלה הם ישלמו, צריך לשמור על התדר, אבל כן צריך לקרוא לאנשים. מה זאת אומרת לקרוא לאנשים? זאת אומרת שאני התחלתי את המפגשים האלה הראשונים, אז פשוט הזמנתי אנשים, הייתי מעלה פוסטים, מזמין אנשים מראש, מביא אנשים במפגשים האלה. התחלנו לבד, ולאט לאט זה גדל וגדל וגדל, ואנחנו צריכים כאילו להזמין אנשים גם מבחוץ, שיצטרפו לפגישות האלה, זה לא רק בוואטסאפ הקטן הזה של ה-15 איש. אנחנו בעולם של ההתנדבות, בעולם הזה של ההתנדבות והפעילות החברתית שבאה מתוך הרצון, יש הרבה מאוד אנשים שהם רואים שיש פעילות שמתחילה לזוז פעילות, הם באים. עכשיו יש שם 15 איש, אתה צריך להרים טלפון לאילן, כאן אינסטר, אתה צריך להרים טלפון לזה ולזה ולזה, ולהתוודא שהם באים בהתחלה. ולתכנן את המפגשים האלה, שהוא מפגשים כבר שמניבים תוצאות, שאנשים באים ופועלים פה בשפתים. כי עם המקום שיש לך בפלא או אצל... על הגג שם, אתה יכול גם להכיל 30-40 איש בפגישה. זה לא יכול להיות מפגש מצומצם רק של הצוות של הוואטסאפ. זה צריך להיות מפגש גדול כבר שמייצר פעילות לדעתי, אתה מבין? זו דעתי. אז אני אומר, בוא תתחיל כבר לייצר גם את המפגשי צוות האלה של ימי ראשון שקבעת, שזה כבר יהיה מפגש גדול, מפגש שבאים אליו כמה עשרות של אנשים, אתה יודע מה, 10, 20, 30, וזה יגדל ממפגש למפגש, כי זה מפגש חברתי סך הכל. אני אהיה מוכן להזמין אנשים לאיבנט הזה, לאיבנט הקבוע. אורייט. אבל זה אחרי שתסגור את הנושא שבאמת אפשר לארגן את הכספים, כי אם הם לא מאפשרים לנו להעביר כספים, אז זה לא שווה כלום. אני לא מסכימה איתך, זה שווה אפילו ליצור באז כרגע בשביל לרוץ לבחירות הבאות. אין תקציב אם רצים ככה. אני
כלומר, אנחנו צריכים להביא תקצוב, והתקצוב מגיע פה ממון בחירות. בסדר, מספיק שאתה מעלה כרגע לתודעה תל אביבית שקיימת אופציה שנקראת דמוקרטיה ישירה, לנהל את העיר, במקום לתת את המפתח לבן אדם אחד שעושה בקרצונו. טוב חברים, נראה לי שאם אנחנו ממשיך לדבר, אנחנו נדוש באותם דברים, אלא אם כן יש למישהו עוד משהו קריטי להגיד, מבחינתי אנחנו יכולים לסיים. אחלה, אחלה, סחתן עליכם. טוב, כמה נושאים דחופים שהיו לנו, עמוס, אתה רוצה בטח לדון בנושא של איך חוזרים לכל המתנדבים, נכון? לכל הרשומים. עמוס? המיקרופון שלך קבוע, אתה יכול לפתוח אותו, כי עכשיו כבר אין אקו, עמוס. אוקיי, שני דברים לדעתי כדאי לדון בהם על אף קוצר הזמן. אחד זה איך אנחנו מחלקים בינינו את העבודה ומדברים עם כל אלה שנרשמו, הביאו עניין, זה פשוט חבל, עושים אירועים, איבנטים, ומוציאים אנרגיות, ובסוף אף אחד לא עושה את הפולו-אפ הזה, כמעט ואין לזה ערך. ודבר שני, אולי יותר פשוט, זה הנושא של הפקת לקחים. נדמה לי שאני מוכרח להודות שאני לא השתתפתי באירועים האלה, אבל אני מסתכל על התוצאות מבחוץ. אני רואה שמנסים לארגן אירוע ולאסוף אנשים, שולחנות עגולים, מרובעים, וזה לא הולך. ולעומת זה, כששמים איזה שולחן במקום שיש בו כבר התקהלות, אז פתאום יש 30 אנשים שהתמילו את התפסים והתעניינו. אז אני חושב שכדאי לחשוב על זה. אם זאת הדרך, לנסות לעשות עוד איבנטים ועוד איבנטים, ואנחנו בקושי צריכים שם להביא איזה כמה בודדים, עשרות בודדות נגיד ככה, או את המאמץ של אנשי השטח לרכז למקום שבו יש תנועה של אנשים. אלה שני הדברים. מסכימה איתך. יש לי משהו משהו להעיר על זה? אני רוצה להעלות עוד נושא אז. רגע, אבל כדאי אולי לסכם את זה עם איזושהי החלטה, או שזה סתם נאמר והלך להצטרף לכל מיני דברים אחרים. אני רוצה איזה שתי נושאים שונים לגמרי שאלת. נכון. נושא אחד זה איך אנחנו בעצם חוזרים לאנשים, ואנחנו לא חוזרים לאנשים שפונים אלינו. והנושא השני זה הנושא של האסטרטגיה והפקת לקחים ממה שקרה בשולחנות עגולים שהיה בדימה, ברבין. בוא נתחיל עם איך אנחנו מטפלים ברשומים שיש, יש לנו כבר כמה עשרות שפנו, נכון אורלי? ולא חזרנו אליהם. יש לנו רשימה של מעל 60 איש שמתעניינים, יש עוד רשימה אחת של מתעניינים חדשים לגמרי שבכלל רוצים לשמוע מה זה כל העם. יש משהו כמו במתנדבים הרבה. יש גם מתפקדים חדשים שכדאי ליצור איתם קשר, זה פחות דחוף בעיניי כרגע, אפשר לחזור אליהם אחרי החגים. המתפקדים פחות חשובים מהמתעניינים? כרגע כן, כי אין אתר להפנות אותם לאינפורמציה, כדאי שהאתר יתעדכן ואז לפנות אליהם. בקיצור, יש לנו ברוך של מלא אנשים שמתעניינים ואנחנו לא חוזרים אליהם, אז אנחנו לא ימחים קצת. עמוס, מה אתה מציע בנושא הזה? בוא, אתה התחלת, יש לך איזה הצעה לפתרון? כן, שאותו גרעין של, אני לא יודע כמה, חמישה, שישה אנשים שהם פעילים, פה ביום יום, ואולי אפשר להצליח לרתום לזה עוד מישהו, ואנשים שהם לא כל כך פעילים, לחלק בינינו את השמות ונתחיל לעשות טלפונים. אני יכולה לדבר בשם עצמי שאין לי אפילו דקה לעשות את זה, עמוס. האלה שפעילים כבר קוראים תחת העומס בעיניי. צריך חדשים. הייתה צריכה להגיע לכאן בחורה היום שהסכימה לנהל את כל הסיפור הזה והיא לא התחברה. אולי תצפה בשידור ותחזור אלינו. שחר, כן. זה מי ששאלתי למה היא לא הצטרפה. אם יש אפשרות למצוא מתוך האנשים האלה שניים, שלושה שיכולים לעשות את עבודה כזאת, אז זה מה טוב, פשוט לא מכיר אותם. אנחנו תקועים עם הדבר הזה, עם הנושא הזה כבר יותר מדי זמן. לא הספקנו לדון על זה, כי הדברים תמיד התארכו לכל מיני כיוונים אחרים. זה הופיע בה, אני רשמתי את זה בסדר יום כבר שלוש פעמים. כמה אנשים כאלה יש? 60. 60 וכמה כאלה שרוצים להתפקד?
הרבה יותר, רוצים להתפקד הביאו נכונות הרבה. הבעיה היא שאנחנו כרגע התמקדנו בלגייס עוד פעילים מתוך הרשימה, ופחות התמקדנו בבואו נפקוד את האנשים ברשימה. אני חושב שאנשים שמתפקדים יותר קל זה, יותר קל גם להפוך אותם לפעילים. נכון. חסר לנו התהליכים של חיבור אנשים כאילו ברמה הטכנית, היה לנו את יואב שהיה אחראי על זה, הוא היה מרים טלפונים לכולם, אבל הוא איננו, ומאז אף אחד לא חוזר אליהם ומחבר אותם לצוותים השונים. ומאבדים ככה אנשים. יש לי שאלה. אורלי, את יכולה לשתף את הדאטאבייס, את האקסל שיוצא? לא, אני לא רוצה. למה שאני אחשוף את הדאטאבייס של האנשים כרגע? אבל יש שדה שאומר במה, באיזה לאיזה צוות הם רוצים להתחבר? יש שדות, יש הכל, יש מעקבי שיחה. נשאלתי שאלה אחת. אולי זה זמן עוד הפעם, לפנות פה לצופים, כי יש הרבה אנשים שצופים בשידורים האלה. אני רוצה רגע להעביר שאלה. שנייה רגע, אורלי. יש שדה שאומר תחום התעניינות ותחום שהוא רוצה להתנדב בו אצלנו ברשימה. בזמנו הגדרתי שדה כזה. ודאי שיש שדה כזה. האם השדה הזה מתחלק לפי הצוותים שיש במפלגה? אפשר כל בן אדם שהוא כותב שם במה הוא טוב ומה הוא רוצה להתנדב, ולתת לו ייעוד, לאיזה צוות הוא מתאים. אבל כדאי לדבר איתם פרטני יותר. כן, אני יודע, אבל השאלה היא מראש. אני יודעת לאן אתה חותר. אתה חותר, בואו נחלק את זה לרכזי צוותים. והרכזי צוותים, אין להם זמן לזה, די. לא, צריך להיות בכל צוות גם עוד שני רכזים, נכון? אז אחד מהרכזים הזה צריך להיות רכז שכזה מחבר את האנשים שם. אז זה לא היה אחד שידבר עם האנשים החדשים ויחבר אותם, שזה... ההליך עד עכשיו היה כזה, היה צוות קליטה פעיל, שהוא עשה השיחה הראשונית, אחרי השיחה הראשונית הוא הביא לרכזי הצוותים את האנשים שהביאו התעניינות, היו רציניים באמת להתנדב. כרגע יש לנו בעיה קשה בצוות קליטה, אנחנו צריכים מתנדבים חדשים שיבואו לעזור לנו עם זה, ורצוי כמה שיותר, כי יש רשימה מאוד גדולה של אנשים. אז אם מישהו מקהל הצופים רואה אותנו, אבל מצחיק, כאילו, לא, זה הזיה, יש לנו 60 אנשים שרוצים לעזור, ואולי מישהו מהם יכול להיות זה שעושה את הקליטה שאת עכשיו פונה אליהם. אנחנו רגילים לביצה ואתה מגולת. זה עוד ביצה, או תרנגולת. לא, יש פה איזה, כאילו אנחנו נמצאים במצב טוב, אנשים באים אלינו ואנחנו לא חוזרים אלינו, אין מצב כזה. אנחנו מפלגה בלתי אפשרית בעליל. רגע. כמו שגיא שמיר אמר, אנחנו בנויים על ניסים ונפלאות בעיקר. השאלה... השאלה, אם אנחנו מתקשרים לאנשים, מה אנחנו אומרים להם? יש תסריט שיחה בצוות קליטה. ואז קולטים אותם מאיפה? איפה קולטים אותם? יש רשימה מסודרת, ואז בתוך הרשימה מעדכנים מה היה בשיחה, והמשך שיחה כדי שיהיה מעקב, וכל מיני אנשים עבדו על הרשימה הזו, אז אפשר פשוט להיכנס, אם אתה רוצה אני אשתף אותך את המסמך. מה, ברשימה? בפרטי, אני לא אחשוף פה את הטלפונים ואת הפרטים של אנשים. אני מציע, תראי, אני... לדעתי אין לי את הטלפון שלך גם. אוקיי, אני גם יכולה להעביר לך בפרטי. אני רוצה לבדוק משהו מחר. יכול להיות ש... למצוא פתרון ראשוני לפחות. אני אנסה למצוא מישהו פתרון ראשוני שירים טלפונים. כן. אנשים שהיה דחוף כאילו להעביר, העברתי לראות מצוות תל אביב, כי אמרתי אולי הם יוכלו לעזור להם שם להקים את הסניף. אנשים שראיתי שהם מחיפה, גם כן העברתי לגיא שמיר. הבעיה היא שהטופס הקודם שלנו לא כלל את האופציה למלא מאיפה אתה. אז יש אנשים שצריך לחזור אליהם בשביל לשאול אותם מאיפה הם גם.
אז זה עוד... טוב, דבר הזה אחרי זה, אבל זה לא חשוב כרגע. כן. שלא, זה מאוד קל, כאילו אני הרמתי טלפון, כאילו האנשים שאנחנו, שאני מתקשר אליהם, הם מצטרפים אלינו ישר. הבעיה שאני גם לא רוצה לי זמן להתקשר, אני לא יכול, אני גם עמוס במיליון דברים. אני אנסה מחר למצוא לפחות לאיזה יום או יומיים מישהו שירים טלפונים. אבל אם אני אעשה את זה, אם אני אמצא את הבן אדם הזה, יש לי מישהו בראש. יהודה זה לא עוזר, כי הוא צריך להבין את המפלגה ואת המבנה של המפלגה ומה כל דבר עושה. אפשר להכשיר אותו, גיא, אל תפסול, אנחנו צריכים מכל כיוון שרק תגיע. אני אומרת בואו נדבר אחרי זה עם יהודה, או מחר באיזשהו שלב, ונקדם את זה. אוקיי. מעולה. ואם לא יהודה, איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת באופן כללי? כאילו אנחנו... יש לך את המספר של שחר? אני מאמינה שכן. אני יכולה לדבר איתה גם דרך הפייסבוק, היא רואה את ההודעות, היא מגיבה לי. כנראה לא הצליחה להתחבר לשידור. אוקיי, בסדר, צריך לראות איך מחברים אותה ולראות אם שחר כבר יכולה להתחיל לעשות את זה. כן. בסדר. עמוס, זה המצב עם קליטה, כאילו אין פתרון אחר בינתיים. אנחנו מחפשים. גיא, בוא נשחרר את השידור, זה כבר כמעט שעתיים. אני בעד. אני גם עייף. כן, בטח. כן, טוב, אז יאללה. שיהיה שבוע. אמר לך תימא טובה. כן. כן. תודה לצופים, ושוב, אם מישהו רוצה לפנות אלינו לעזור, אנחנו ממש ממש צריכים עזרה כרגע. גם בתל אביב, גם בחיפה, וגם לסניף על המטה המרכזי של כל העם. עמוס, מילות סיכום? לא דיברנו על הפקת לקחים, אתם לא רוצים גם על זה לדבר היום? די, מאוחר, כבר שעתיים, נדבר על זה בפעם הבאה בעיניי. לא, אין בעיה. עמוס, לא התקנת אותם בפאנל שאתה רוצה לארגן. אורלי מעודכנת, נכון? יהודה מעודכן גם כן. הצוות התל אביבי מעודכן? לא. יש פאנלים שמתחילים לקרות במסגרת החוקה, והם מתחילים להתגבר, כאילו החוקה מתחילה לעשות גלים. אוקיי. עוד רגע כבר, אבל זה דבר שהולך לכיוון מאוד מאוד חיובי, ויהיה פאנל שיהיה משודר גם בתחום חוק הלאום וגם בתחום חוק יסוד המדינה. אני לא יודע אם זה יכול לעזור ברמה המוניציפלית כל כך. אבל זהו, בגדול זה עוזר ברמה הארצית, כי אנחנו חלק מהפאנל, כל העם חלק מהמסע הדמוקרטי הישירה. וככה אנחנו מציגים את כל העם בתור חלק שבעצם עוזר. אז החוקה מתקדמת שם. זהו בגדול. אוקיי. תודה גיא על העדכון, ואני רואה את העבודה הרבה שאתם עושים, אז אני רוצה להגיד פה מתל אביב, חזקו ואינצו. אני מאמין בניסים, ואנחנו עושים פה את הכל, ואני מאמין שאנחנו נצליח, וגם אם לא, נלמד ליהנות מהדרך, אז... ונצליח בפעם הבאה. ונצליח, גם בפעם הזאת, גם בפעם הבאה, אבל אנחנו תמיד מצליחים, אז אין שום בעיה. ועוד פעם, אם באמת יש צופים בבית שרוצים להצטרף, אתם יכולים ליצור איתי קשר בצורה ישירה או עם רותם, אתם צוות קליטה, מיני צוות קליטה נחמד כזה בתל אביב, כל מי שבא, יש מלא דברים שאפשר לעשות, רק בקשה, לא רק רעיונות, אנחנו מחפשים אנשים שיביאו רעיונות וגם יצליחו יחד איתנו ליישם אותם. השמיים הם כבר לא הגבול, אנחנו נחצה את השמיים בקלות וביף, אז בוא נאמין שאפשר, ויש לנו את האמונה בעצמנו וביכולתנו, וגם בבריאה. אז בואי. יאללה, מיכאי. יהודה, אתה רוצה להגיד משהו? לילה טוב. לילה טוב, יהודה. טוב, חברים, לילה טוב. שנה טובה. שנה טובה. גמר חתימה טובה. גמר חתימה. כן, ו...
שנה טובה. תודה לכולם, תודה. לילה טוב. חתימה טובה. לילה טוב.